אני מכין סלט חצילים ועגבניות, עם רוטב עגבניות כזה. הכל בגריל, הכל בתבנית אחת. אז יש לי כאן קצת בצל ושום. חציל שהיה במקרר והוא כבר קצת מריר, אז המלחתי אותו וחיכיתי שיהיה נוזלים ושטפתי אותו ויבשתי אותו. הכל ביחד, עגבניות צוצות. שמן, אני משתמש בשמן מטובלון שקיים אצלי כבר איזה שנה, זה משתבח עם החודשים. בלי להתבייש, מה שישאר בתבנית אפשר להוציא החוצה. פלפל שחור, קצת תערובת של תבלינים מרווה ואורגנו. מלח, ערבוב בלי לעשות בלגן, אני רוצה לצפות את כל הירקות בשמן ששמתי. טוב, נראה לי שזה מספיק כרגע. אני שם את זה בגריל הכי גבוה שיש לי, 250 מעלות, וכל איזה 10 דקות אני אתן ערבוב כדי שזה יהיה מוכן מכל הצדדים, ואחר כך נוסיף רוטב עגבניות. זה נראה לי בהחלט מוכן. אני הולך לשים על זה שני רסק עגבניות קטן עם קצת מים ותבלינים, מלח, סוכר, פלפל שחור, קצת אורגנו ומרווה, מה ששמתי כאן. ערבוב טוב. אני מחזיר את זה לתנור לעוד איזה 10 דקות, רבע שעה, שהנוזלים קצת יצטמצמו. זהו, זה מוכן. סלט חצילים ועגבניות עם רוטב עגבניות בגריל. הסלט שלי מוכן, אני אתן לו להתקרר קצת ונכין לי איזה פיתה טעימה.